שלום, חזרתי מטורקיה וקניתי שם כמה טפו צ'יפסים של לייז. אז בואו נראה, יש לנו אחד פה עם יוגורט. מי שרוצה לקרוא פה. יש את זה בערת, לפי מה שאני מבינה פה. התבלין, אף לא ראיתי טעם כזה. מי שרוצה לקרוא כאן. יוגורט ראיתי, היה גם בדרך כלל זה יוגורט עם בצל או משהו. זה שונה. וזה הרגיל, קלאסי. מי שרוצה לקרוא כאן. טוב, זהו, בוא נפתח הכל וניתן. טוב, לזה יש ריח ממש חריף. וזה אדום ממש. טוב, אז בוא ניתן קודם את הרגיל, ואז אני איתם את אלה עם הטעמים. נתחיל איתו. טוב, בוא ניתן. אוקיי, קלאסי טעים, רגיל, כולם מכירים? בואו נעבור ליוגורט. צ'יפסים שלהם ממש גדולים. זה היוגורט. רואים? זה יוגורט עם תבלין, לא יודעת מה זה. קצת ירוק, אתם רואים? בנתם. טוב, ממש טעים. מרגישים טעם של יוגורט. זה של הכסף פה, אין לי מושג מה זה, טרד, לא, איך אומרים, לא טרד, פטרוזיליה נראה לי, ופה יש לנו בערת, שזה טרד בעצם, וואו, זה אדום, ממש. בוא ניתם. טוב, ממש חריף כזה. כן, אז כאן כתוב פפריקה. נראה זה לא בערת, זה לא? שם קוראים לו בערת וזה פפריקה. מלא מלא פפריקה. וואו. ממש טעם חזק. זה פחות אהבתי. ממש טעם של פפריקה, ודווקא אני אוהבת פפריקה, אבל זה ממש מלא. אז הקלאסיק הכי טעים, כי זה קלאסי, זה ממש טעים. לדעתי אם היו מביאים אותו לארץ זה היה ממש ממש מוצלח, טעם מדהים כזה של יוגור, היינו אוהבים את זה. וזה, לנו יש צ'יפס כאילו גם פפריקה וזה, אבל זה מלא פפריקה. זה ממש ממש חזק, זה ממש אדום, תראו. ממש ממש אדום. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהניתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!